ספר לשריון בג'וליס. בערב יום הכיפורים ירד עם יחידתו לסיני לתעלת סואץ. ביום הכיפורים, עם פרוץ המלחמה, התקדם דני עם יחידתו למבואות אלקנטרה. עם תחילת הקרבות, מפקדו של דני נהרג, ודני החליף אותו בפיקוד על המחלקה. הטנק של דני נפגע, ודני עבר לטנק שני. כעבור פרק זמן, הטנק הזה פרק זחל, והוא הושבת ונעצר בשטח. דני עבר לטנק שלישי. לקראת ערב, במוצאי יום הכיפורים, נפגע הטנק השלישי בו היה דני, והקשר עמו נותק. דני הוכרז כנעדר. אביו שמואל, זכרו לברכה, ואחיו יואב וצבי, ניסו להתחקות אחר מהלך הקרב וגורלו של דני. בתקופה זו, כשהעננה כבדה אפפה את גורלו של דני, כתב לו אביו שמואל: שלום רב דני, אני מקווה שמכתבנו ימצא אותך בריא ושלם. מקווים לקבל ממך סימן חיים. אנו עוקבים אחרי צילומים בטלוויזיה ומנסים אולי לזהות אותך, אך עד כה ללא הצלחה. איך העניינים אצלך? שמור על עצמך. אנחנו מחכים ליום שבת, שבו נשב שוב מסביב לשולחן ונספר צ'יזבטים. אני מקווה שיום זה יגיע בקרוב. אני בטוח שעבר עליך הרבה, ומתפלל שתמצא זמן לכתוב אפילו מילה אחת הביתה. מיואב וצבי אנחנו שומעים לעתים. צבי נמצא בצפון, ויואב באותו המקום שהיה קודם. רק ממך עוד לא שמענו. גם אני גויסתי, אך אני נמצא לא רחוק מהבית. כך שאני יכול מדי פעם לקפוץ הביתה. במשק מנסים לפחות לשמור על הקיים. אמא עושה כמיטב יכולתה. גם ארז ואדיה מנסים לעזור ככל יכולתם. דני, שמור על עצמך, ושוב, בכל לשון של בקשה, אנא כתוב כמה מילים הביתה, אנו מאוד מודאגים. וכן, אם אתה זקוק לכמה דברים, אנא הודיע לנו. בזאת אסיים הפעם. שלך, אבא.